שיבת פליטים, כמה שבחברה הישראלית זה טאבו של לדבר על חזרה של הפליטים הפלסטינים, בכל העולם היו שיבות פליטים מתוכננות בתוך הסדרי שלום, בתוך תהליכים רחבים של של צדק מעברי, וגם בצורה לא מתוכננת. אני אשמח אם תוכלי לספר, בתור מישהי שחקרה את המודל הזה, קצת על מה זה צדק מעברי. התחילו להשתמש במונח מעברי, שעושים מעבר כל כך דרסטי ממצב של הפרת זכויות אדם ושליטה לאמצעי התקשורת והיעלמות של אנשים לדמוקרטיה. יש כל מיני דברים שצריך לעשות כדי לעשות את המעבר. בתוך תהליך של צדק מעברי יש שיבת פליטים, ושזה קרה בעולם. יש לך דוגמאות למקומות נוספים? אנחנו יכולים לקחת באמת את יוגוסלביה לשעבר כמקרה קיצוני של בסביבות 2 מיליון אנשים הפכו לפליטים שנשארו מחוץ לגבולות של המקום, ויש מה שנקרא עקורים פנימיים, שבסביבות 1 מיליון איש זזו ממקומם. אחרי הסכמי דלטון, בצורה מתוכננת, היה חזרה של פליטים, פחות או יותר כ1 מיליון איש חזרו. ברוב המקרים שאני חקרתי, גם ביוגוסלביה, גם במוזמביק, גם ברואנדה, החזרה של הפליטים לא מבטיחה להם ביטחון אישי. הרבה אנשים, אפילו שיש להם את אפשרות לחזור לאותו מקום, מעדיפים לא לחזור בגלל היחסים שנפגעו עם הסכסוך. אני חושבת שאחד הדברים שאפשר להגיד שהם שונים לגבי המקרה של ישראל-פלסטין, זאת אומרת, רואנדה נשארה רואנדה באותם גבולות, גואטמלה נשארה גואטמלה, ארגנטינה, זאת אומרת, לא היה איזשהו מצב קיצוני, כמו בעצם השינוי, בן גוריון מכריז על המדינה, 700,000 פלסטינים מגורשים, 500 כפרים נהרסים, השפה משתנה, הדמוגרפיה משתנה. כן. השינוי כל כך קיצוני מבחינת המשטר והדמוגרפיה והפוליטיקה, לא, זה דוגמה שאין לה השוואה. כן, אני חושבת שחשוב לקבל השראה, והתחום של צדק מעברים מאפשר לעשות מבט רוחב ולהסתכל על מקומות שונים, לראות זה שונה, זה דומה. וחשוב לעשות את זה כיוון שקיים איזשהו תגובה אוטומטית אצל ישראלים או אצל יהודים שאסור להשוות. הייתי שמח לשמוע ממך איך הגעת למצב הזה שאתה תומך בזכות השיבה. התהליך הזה לקח הרבה זמן. הייתי ברץ, שאחר כך התגלגלה להיות מרץ. וזו כמובן מפלגה ציונית שבה זכות השיבה הייתה קו אדום. זאת אומרת, דיברו על פיצויים במקום שיבה, דיברו על כל מיני דברים כאלה, אבל לא דיברו על שיבה. בהתחלה באמת לא רק אני, אבל גם אני פחדתי מההשלכות. כלומר, מה זה אומר שתהיה מדינה שהרוב בה הוא לא יהודי? הוא מעלה סוג של פחד שמאוד מאוד גדלנו עליו, שיזרקו אותנו לים, שתהיה עוד שואה. איך התגברת על זה? זהו, אז התהליך של ההבנה שהפחד הזה הוא למעשה חסר בסיס, הוא תהליך של דיאלוג. הוא תהליך של לפגוש פליטים, לשמוע מהם מה הם רוצים, לדבר עם פלסטינים יותר ויותר לאורך השנים גם בערבית, שזה גם תהליך מאוד ארוך של לימוד השפה. ולהבין מתוך זה שלמעשה אף אחד לא רוצה לזרוק אותי לים, אף אחד לא רוצה להוציא אותי מהבית שלי בבאר שבע, מהדירה הזכורה שלי בבאר שבע. אז נגיד, הרבה מהצופים שלנו בטלוויזיה הם אנשי שמאל שעוצרים בזכות השיבה. מה היית אומר להם? זאת אומרת, למה לקחת את עוד 2 צעדים האלה או עוד כמה צעדים קדימה? כן, אז יש כמה דברים. דבר ראשון זה מה הולך לקרות אם אנחנו נמשיך במסלול הנוכחי. הדרישה שמשמיעים באופן עקבי מהגירוש ב-48 ועד היום היא דרישה לשוב. הדבר הזה, תמיד התשובה שלו זה כדור בראש. הרי השמאל הציוני בעד לשמור על הגבול עם עזה, נכון? בעד שהעזתים לא יחצו את הגדר ויבואו לבקר לדוגמה בבאר שבע. ואתה בעד שהם יחצו את הגדר? שהם... כן. זה יהיה מדהים בעיניי לחיות בבאר שבע שהיא לא מתוארת אתנית. אני גר בבאר שבע משהו כמו 13-14 שנים כבר. כן. כשהגעתי,
האתר של עיריית באר שבע התפאר שבאר שבע היא 98% יהודים. היה כתוב שם. וואלה, באתר. כן. וואו. הם ממש כזה נפנפו את התיאור האתני שלהם בגאווה. בינתיים הדבר הזה מאוד השתנה. יש בבאר שבע עכשיו קרוב ל-10,000 פלסטינים אזרחי ישראל, וזה משום שלא מרשים, אין תוכניות מתאר ובנייה שמאושרות ביישובים שמסביב לבאר שבע, כן. ביישובים הבדואים מסביב לבאר שבע, ואנשים גם נאלצים לעבור לבאר שבע, וגם בגלל התנועה של השכלה באוניברסיטה, אז הסטודנטים מאוד מאוד נוח לגור בבאר כן. שבע. אז אני נמצא בבאר שבע ויותר ויותר רואה את התהליך הזה, וזה מדהים, זה כל כך טוב לי, זה כל כך טוב באופן אישי. למה? כאילו, זה מאפשר שותפות פוליטית ושיח ולימוד ערבית שלי, שזה תומך בו. ובאופן כללי, עיר שהיא לא מתוהרת אתנית, היא עיר שעובדת יותר טוב כעיר. יש בה יותר את הווייב, את המגוון, את החיות של עיר. כן. אז אתה בעצם חבר בפורום של יהודיות ויהודים שהם תומכים בזכות השיבה. אם אתה יכול לספר לי מה התפקיד של הפורום הזה. לפתוח את הנושא הזה, למעשה להציף שיח בנושא הזה בציבור היהודי, שהוא שיח נקרא לו אחר מההפחדות, כן? שהוא לא אימא לשיבה. כ-4,000 ילדים בשנה האחרונה נעצרו, 4,000 קטינים נעצרו. הם לא היו מלווים על ידי ההורים שלהם, הם לא נחקרו בנוכחות עורך דין. צריך לדבר על זה. אנחנו שולחים את הילדים שלנו, ביותם חיילים, את מיטב בנינו ובנותינו, אנחנו שולחים אותם לעשות שיטור צבאי בגדה המערבית. הדאגה הכי גדולה של ילד בשוהם זה איך לנצל את החופש הגדול לפני שהוא נגמר. לעומת זאת, כמה קילומטרים מזרחה, הדאגה של ילד פלסטיני מנבי סלח זה איך לא לעצר על ידי הצבא. כדי להעלות לשיח את מצבם של הילדים הללו, מספר חברי כנסת כנסו לדון בהשלכות הכיבוש והשליטה הצבאית על הילדים בשטחים. אני הגעתי לפה כדי לספר על קיומן של שתי מערכות חוק החלות על קטינים בשטחים. מערכת אחת עבור הילדים של הכובש, מערכת בין המתקדמות בעולם, ומערכת שנייה החלה על הילדים שחיים תחת כיבוש. ישראל מתעקשת להתייחס לילדים פלסטינים כאל מחבלים בפוטנציה. היא לא שומרת על הזכויות שלהם, כאשר הם נעצרים הם לא זוכים לעורך דין, נוצרים אותם בלילה, עושים את זה, מעצר הוא לא החלופה האחרונה בסט הכלים, אלא הדבר הראשון. אני זוכר את הדרך שבה ילדים פלסטינים הסתכלו עליי בזמן מעצרים, שהייתי עם מסיכת פנים שממש רק ראו לי את העיניים, כסדה, פוד וסקרבי כמובן, והדרך שבה הם הסתכלו עלינו, המון חיילים מספרים לנו שהילדים ממש השתינו במכנסיים מרוב פחד, משימות שמלוות בבכי ובצרחות, וכל זה כמובן חלק מהשגרה היומיומית הזאת של השליטה שלנו במיליוני פלסטינים. הבעיה היא הכיבוש, ואת הבעיה צריך לסלק, צריך לסיים את הכיבוש. כל הניסיונות, ויש לנו כבר שנים ארוכות, 51 שנים של ניסיונות לשמור על זכויות אדם ולו מינימליות תחת הכיבוש, וזה נכשל. אז כדאי לשנות פאזה, להפוך דף ולהגיד, זה לא מה שיעזור. הדבר היחידי שיעזור זה באמת סיום הכיבוש. We recognize and welcome that Israel has made some progress towards fulfilling their obligations. It has reduced the number of detainees aged between 12 and 14. It's increased the age of maturity from 16 to 18 and has established separate juvenile courts. However, our assessment is that Israel is still falling short and needs to do more to safeguard vulnerable people in its care. יש אמת אבסולוטית אחת. קטין הוא קטין הוא קטין הוא קטין. ויש להתייחס לקטינים, גם אם יש חשד שעבר עבירה, בהתאם לזכויות המוענקות לו, גם בדין ישראלי וגם במשפט הבינלאומי. אני חושב שגם צריך לקדם דברים אנושיים, כמו המאבק למען שחרורם של הקטינים, אבל לא צריך לאבד את הראייה הכוללת ואת המאבק הכולל, והוא סיום הכיבוש. אז מה כן יכול לעבוד?
רק מעבר לסיום הכיבוש. רק עבודה, רק עבודה באמת שתביא לחץ, שתכריח את ישראל לשנות את המצב הזה מיסודו. הניסיונות לפעול מתוך המערכת, מה שנקרא לשנות מבפנים, כשלו. ואין טעם להמשיך ולנסות משהו שנכשל. גם ארגוני החברה האזרחית וגם חברי כנסת הסכימו היום שעל מנת להפסיק פגיעה בילדים פלסטינים צריך להפסיק את הכיבוש. למרות זאת, הכנס לא הצליח להביא לשולחן תוכנית מגובשת. ח"כי הימין חיבלו במהלכו התקין של הכנס, ואילו יוזמיו היו עסוקים בלפוח לעצמם על השכם על כך שהוא בכלל התקיים. בינתיים יושבים בתי כלא הצבאיים הישראלים כ-800 קטינים, שלא מקבלים שום טיפול ושום תמיכה משפטית. זה דור העתיד הפלסטיני. שהשתתף בהריסת בתים בעבר בתור מפי בגולני, אני מכיר את הסבל ואת הכאב שאנחנו גורמים עכשיו לתושבי חאן אל אחמר. ב-48 תושבי חאן אל אחמר ברחו והתיישבו בכל מיני מקומות עד שב-53 מצאו מקום בירידות בין ירושלים ליריחו. ב-67 הגענו ודפקנו אצלם בדלת שוב, ואז הקמנו את מעלה אדומים וכפר אדומים וכל ההתנחלויות הבלתי חוקיות, ואז הקמנו את גדר ההפרדה. גדר ההפרדה גרמה להם ללכת 15 קילומטר לבית ספר. גירוש חאן אל אחמר זה חלק מהתהליך. נסלק אותם, נזיז אותם, נרכז אותם, נייצר בנטוסטנים של פלסטינים. נוכל אז לספח את השטחים האלה לישראל. זו המטרה של המדינה שלנו. וליברמן בעצם הסכים להרוס את הכפר, לפנות את הקהילה הזאת, להרוס להם את בית הספר, כך שבעצם לילדים האלה לא יהיה חינוך, ואם לא נתעורר עוד 3 ימים גם לא יהיה להם בית. אנחנו קוראות לכל בני ובנות הנוער שתומכים בצדק, בסוציאליזם, בשוויון, בחירות ובסיום הכיבוש להצטרף אלינו. 5 מדינות אירופאיות שהודיעו שאם זה יקרה, אז יהיו סנקציות על ישראל, והאמת שמגיע לנו שייתנו עלינו סנקציות בצורה שאנחנו מתנהגים. מה היה קורה אם במקום העימות והמלחמה והדם שנשפך בין יהודים לערבים משנות ה-30 ועד היום, פועלים היו מייצרים ביניהם איזושהי אחדות, והאחדות הזאת היא זאת שהייתה משתלטת פה. בשאלה הזו דנה תערוכתו החדשה של נועם תורן. מטאור בוהק יאיר את דרכו של הפועל. תערוכת יחיד של נועם תורן. הנקודת מוצא שלה היא שנות ה-30 בעצם של המאה הקודמת, וספציפית המומנט ההיסטורי שבעצם אפשר את ההיווצרות של ארגוני פועלים משותפים, יהודים ערבים, כל שאר הפועלים בעצם שהיו אז באזור. את התערוכה מלווה מחזה שכתב תורן, השואב השראה מאירוע היסטורי אמיתי. שביתה משותפת של פועלי רכבת, יהודים וערבים בחיפה בשנות ה-30. אז היו שביתות משותפות, גם אם היו בתוך המפעלים, אנשים שלא הבינו את השפה אחד של השני, נניח ערבית, יידיש, יוונית, איטלקית, כל השפות שבעצם היו לדינו, מה שלא יהיה. השפה המשותפת הייתה שפת הפועל, שהיא יחדה את כולם נגד בעצם התנאי העבודה שהיו. הרבה אלמנטים חזותיים מתוך התערוכה בעצם נלקחו גם מנניח ציורי קיר או ציורים בסגנון של ריאליזם סוציאליסטי, שפה של פוסטרים כמו האגרופים האלה הקומוניסטיים. זו באמת שורת פועלים, אבל גם אתם יכולים לראות פה אלמנטים קצת סייפיי, מדע בדיוני כאלה, שיש אותם גם במחזה. האלמנט, הגורם הלאומי בשנות ה-30 וה-40 וה-50 הוא היה גורם מאוד מאוד חשוב וחזק בעולם. האופציה של אינטרנציאליזם כזה, כמו שנועם מדבר עליו, של הפועלים, הוא לא היה אפשרי באותו רגע. ההסתדרות הזאת בעצם מאוחר יותר היא די נעלמת בגלל שההסתדרות כגוף ציוני בעצם נכנסת פנימה ולא מאפשרת כל כך את התרגלות משותפת. זאת אומרת, דואגת בעיקר לעובדים היהודים שהיו כמובן מיעוט בהתחלה. כיום, ארגון העובדים מען פועל על מנת לאגד יחד עובדים יהודים וערבים. טענה שלנו
זה שמה שהיה בלתי אפשרי, ואי אפשר היה לחלום עליו שהוא יהפוך להיות מציאות, הוא באמת פנטזיה בשנות ה-30, הוא היום מציאות שניתנת להגשמה. מה שיפה בתורה של נועם, שיש בו משהו נוסטלגי, זאת אומרת, הכל נראה פה קצת ישן. אבל הוא לא עושה אידיאליזציה, ואני חושב שאנחנו צריכים להתייחס למציאות לא בנוסטלגיה, לא להסתכל אחורה באיזושהי געגועים, צריך להסתכל קדימה. אני חושבת שמה שמוביל אותי לסירוב שלי הוא קודם כל האינסטינקט הפציפיסטי שלי. אני הולכת לסרב גיוס מטעמי מצפון. אני מתנגדת לאלימות בכל הצורות, מתנגדת לאלימות נגד אנשים, נגד בעלי חיים, אלימות של יחידים, של מדינה. המחשבה להשתמש באלימות מעוררת בי אפילו כאב פיזי. כשאת בחורה דתייה, ההליך לקבלת פטור מהצבא בשל חופש מצפון מטעמים דתיים הוא יחסית פשוט. אך כשאת חילונית ורוצה לקבל פטור בשל חופש מצפון מטעמים שאינם דתיים, כמו פציפיזם, המדינה תחשוד בך ותדרוש ממך לעבור הליך מיוחד. הנשים הדתיות מקבלות פטור בקלות רבה. הן פשוט ממלאות טופס של שלוש שורות, מציינות שהן דתיות, חותמות, מקבלות פטור. וזה נגמר העניין. כל האחרים עוברים מסכת שלמה. של, הייתי אומר, אפילו התעללות. בעצם ישבתי מול 8 חברי ועדה, והייתי צריכה לשכנע אותם שהסיבות למה אני מסרבת הם מטעמים פציפיסטיים, מטעמי מצפון. לא עברתי את הוועדה הראשונה, אבל לא ויתרתי, והגשתי ערעור, והלכתי לעוד ועדה, וגם אותה לא עברתי. הדרך שבה פועלים לגבי הנשים הדתיות היא הדרך הנכונה, וזו גם הדרך שצריכים לפעול בה לגבי הסרבני וסרבניות המצפון הלא דתיים. לא יכול להיות שלגבי נשים דתיות ההנחה תהיה שהתצירים שלהם הם אמת, ולגבי סרבני המצפון מטעמים לא דתיים ההנחה תהיה שהתצירים אינם אמת, ולכן באופן גורף כולם נשלחים לוועדת המצפון, שיושבים בנציגים של פרקליטות הצבאית ופילוסופים, אנתרופולוגים. שואלים אותם כל מיני שאלות לא רלוונטיות, מתחילים להשוות בין האם הם היו חיילים בתקופה הנאצית, אם הם כן היו משרתים נגד המשטר הנאצי או לא, ואז שבן אדם אומר כן, נגד הנאצים הייתי מוכן להיות חייל, אז אומרים לו, אם היית חייל נגד הצבא של היטלר, אז כנראה שזה לא עניין עקרוני שלך כן לשרת או לא לשרת. אתה חייב לשרת גם בצהל. בזמן שחוק הגיוס החדש שהעסיק את התקשורת ואת הפוליטיקאים, דנו שופטי בגץ בהליך הלא שוויוני במתן פטור לנשים על בסיס חופש המצפון מטעמים דתיים אל מול טעמים מצפוניים. העתירה הוגשה על ידי תנועת יש גבול יחד עם כ-100 פעילים. קורה כאן משהו מאוד מעניין. מצד אחד, משרד הביטחון וצהל משקיעים הרבה משאבים והתעסקות ואנרגיה בסרבני המצפון הלא דתיים. מצד שני, חוק שירות הביטחון שקובע את כל הסיפור של הגיוס לצהל, בכלל לא מזכיר את המילים סרבני מצפון מטעמים לא דתיים. הם לא קיימים. החוק מתעלם מהם מאופן מוחלט. ומאחר שהמחוקק לא רצה להתייחס לעניין הזה, אז שר הביטחון לא יכול בלי חקיקה לבוא ולקבוע הסדר מנהלי שהוא מפלה ביחס לנשים הדתיות. הסיבה שמשחררים דווקא את הנשים הדתיות היא סיבה פוליטית. יש איזשהו הסכם בין מפלגות חרדיות לבין מפלגות השלטון, ופה לא משנה בכלל אם זה מה שנקרא ימין או מה שנקרא שמאל. אז מדוע השופטים לא קיבלו את העתירה? אז המדינה לא אומרת שזה לא מפלה, המדינה ניסחה בתגובה שלה את סיפור הפלאה באופן עמום. טענה של המדינה בעיקר שאת הדבר הזה קבעה הכנסת. והטענה שלנו היא שלא רק שהכנסת לא קבעה, ההליך המקל שהנשים הדתיות קיבלו הוא היה בגלל קומבינה פוליטית, בגלל הסכמים קואליציוניים. ביוני 2018 רזאנה נג'אר נרצחה בידי הצבא בזמן שהיא ניסתה לסייע לפצועים על הגדר. הרצח של נג'אר היה אחד מתוך שרשרת ארוכה של אנשים בלתי חמושים שנורו
כשהם ניסו לבצע איזשהו אקט סימבולי של חזרה לנחלת אבותיהם, אבל זה יותר נגע ולו מפני שהיא באמת אישה וחובשת. היא עסקה בהצלת חיי אדם, היא בפירוש לא הייתה טרוריסטית כמו שניסו לצייר את כל השורה הזאת של האנשים שנורו. אז אני כאן כדי למחות וכדי לדרוש מאחיי ואחיותיי הישראלים האחרים שלא רוצים לחיות כאן במקום עם אחר על אדמה גנובה, שרוצים לחיות ביחד עם האנשים שחיים כאן לפעולה. יש הפגנות בעזה, אנחנו צריכים להיות מפגינים מול עזה. צריך להיות שם ולהגיד לעזתים, אנחנו פה מפגינים איתכם כדי שאתם תחזרו הביתה, ולהגיד לחיילים, אל תרצחו אנשים, אל תרצחו מפגינים. אני חושבת שהייתי רוצה יותר להגיד דווקא לנשים ישראליות ולגברים ישראלים, שאנחנו חייבות להפסיק את זה, אנחנו חייבות להיות על הגדר, אנחנו חייבות לקרוא לממשלה שלנו, להפסיק את הטירוף הזה, ואנחנו חייבות להביא, אנחנו כי אין מישהו אחר שיביא את זה, פתרון שיחזיר את הפליטים לפה ושיעשה פה ארץ שהיא של כל תושבותיה וכל תושביה בשוויון לכולם. رحت معك قدر الدرغمه ونسكر منطقه عين حلوه هاي عايشين فيها احنا هون على ابانا واجدادنا من 90 سنه انا مواليد 67 عمري تقريبا 52 سنه وانا عايش في هالمنطقه يعني قبل ما جدت اسرائيل هون ما منعينا شجر ممنوع غرب بنا ممنوع مي ممنوع كهرباء ممنوع كل الخدمات ممنوعه بالعلم احنا شعب محتل وشعب محتل الحكومه مسؤوله عنا اي حكومه اي دوله مسؤوله عنا ومش معناته اسرائيل مش معترف فينا نهائيا عندنا اطفال بدنا نعيش وارضنا وامن وامان احنا وهم زي ما هم بنوا انا بدي ابني وعيش انا احنا وهم وين بدي اروح وين بدي اطير يعني اول يوم قالت لي بديش اروح على المدرسه ليش عبدي قالت لنا على انه الدفتر فلان غايب والدفتر مش لكي وممزوع قلت لها ما احكي لها انا المعلمه انها الجيش عمل لنا 1 2 3 في الشهر نفس الشهر 3 مرات اجى ما خلوا هذا المطبخ والله وهذا شوف قديش في عندنا جوا واعي كل هذا كله بضروا لي يا برا بيضروا هيك على بعض البعض يعني تخريب شغل تخريب شغل تخريب مشان نزهق وندشر ونروح يعني هاي البنت الطفله هذول البكرين هذول راح علينا امتحانات راح علينا كراي كثير لانهم كتبهم مشكفوهم وخلطون في بعضهم بعض وما في. وبعد ما بدشروا ايش بتعملي؟ بقعد ارتب بقعد اسبوع وانا ارتب واعزل الغسيل من بعض البعض البريه ولواعي وارتب وخزاين وضع وانا اكثر من اسبوعين وانا تامني ارجع لواعي زي ما هن. بالنسبة إحنا إلنا يعني شايفينها إحنا مطريحين ومبسوطينها يعني إحنا منروح يوم في البلد يعني نطمون من الذايق ليش؟ بس يعني تريح جسمي هان خلص سارعين الحمد لله كل شيء عنا وبعدين عن الناس لا هذا كان لا كلت ولا كان ولا شي مريحين رصنا في بعضنا البعض وقاعدين ومطريحين البعد هذا حلو يعني فيش أحلى من الهدات البال وبعدين عن الناس توجعش راسك من حدا مرة انا بحب اربيهم في هنا وظلوا مبسوطين واحنا قلوبنا متريحات ومش يظل مقطوعات من الخوف احنا بدنا الامن يعني يعني الواحد يظل قاعد ومريح راسه
علي كنت تحكي لي عن ذكرى اللي عندك من وقت زي ما كنت بعمرهن يعني لما كنت ولد لما نعطل من المدرسة نصرح مع القناة بس يوم جمعة ما صدق على الله وهذاك اليوم يجي كنت استنى انه هذا اليوم استنى هذاك اليوم يجي مشان نروح نصرح مع القناة نحلب بقينا نحلب يعني مع الوالدة ومع الأخوات وزي كذا سميهن على مثل هذيك فلانة هذيك فلانة ولليوم أولادي نفس الطريقة مسميين عندي بيحبوا يعني سبحان الله ما وإذا أقول لك وراثي ابن الكبير عمره تقريبا 10 سنين أنا وياه يعني أكبر منه أنا ب20 سنة هذا ابن الثاني مهم لك إنه أولادك يعني يعملوا بهذا العمل كمان. أنا لا أنا عكس هذا المنطق أنا بهمني إني ابني يتعلم ويأخذ وظيفة أحسن من هالوظيفة يعني وظيفة متعبة جدا جدا أنا ما تعلمت أنا وصلت للصف العاشر وبطلت من المدرسة شردت وبدي الغنم طلعت وقتها أو بداية الانتفاضة في 2004 في 2000 بقى المحسوم مسكر ما بمرقش من مرة ولا سيارات من مرة بقينا نروح على الحمير طلع الطلاب الصبح نروح على الحمير الصبح يفتشونا زي السيارات بنقف زي السيارات دور يفتشونا على المحسوم تفتيش وبدنا رايحين على المدرسة التيسير نربط على الحمير نقرأ بعد ما نقرأ نشد على الحمير ونظل مروحين ترجع نفس الطريقة قعدت سنتين زهقت حالي طلعت من المدرسة بس بتندم يعني والله بندم وصلت على 10 وأنا يعني علاماتي كويسة كنت يعني بدي أتعلم وأصير إشي شو إشي الله أعلم عاد أما كنت يعني ناوي أتعلم أولادك هلا بالمدرسة بتعلم كلهم ما بتعلموا والله وبيحبوا تعليم يعني والله لحد هسه متمسكين فيه أما ما بعرف إنهم نظريتهم زي نظرية أبوهم بدريش نقول إن شاء الله إنهم يكون حاضرهم أحسن من ماضي إيش بدك تعمل لما تكبر معلم ها في حلم عندي هيا معلم